כל כך נרגשת. פה באשדוד זכיתי להיות אימא גאה, נציגה של הארגון שלנו, ובמקרה הכנתי. שמי ניצה סקל, אני נשואה ואימא גאה ל4 ילדים, ובני הבכור מושיק הומוסקסואל. אני נמצאת פה פעם ראשונה בעיר אשדוד, וזה נפלא. אני זוכרת איך לפני 17 שנים דפקתי לדלת בחדר של הבן שלי, ביקשתי רשות להיכנס ושאלתי אותו שאלה בלי לקחת נשימה: היי חמוד, אתה הומו? הוא בחיוך מאוזן לאוזן אמר לי כן נחרץ. ואני ששנים רבות חשדתי והרגשתי ולא העזתי לשאול, הרגשתי אגרוף בבטן, הרגשתי שחרב עליי עולמי. אבל לשמחתי, והסוף הוא שאני גם עומדת פה, עברנו שנים של תהליך במשפחה, ביני ובן זוגי, יחד עם הילדים, יחד עם החברה מסביבי, וחזרנו להיות משפחה תומכת, משפחה אוהבת, והדבר הכי חשוב, וזה המסר שאני מעבירה לכל ההורים, זה ללא סודות ושקרים בינינו. עכשיו, אתם רואים, אני רועדת. במסגרת הפעילויות שלנו בארגון פעילה, היות ויש נטייה לחשוב ולומר כי העולם מתפתח והעולם השתנה, לצערנו גם היום יש ילדים, הורים, משפחות שחווים קשיים סביב יציאה מהארון, והקשיים באים במסגרת חברתיות שונות, במשפחה המורחבת, חברים, בתי ספר, צבא ומסגרות המשך. לכן אנחנו בארגון תהילה פועלים בכמה דרכים שחשוב שאני אציין אותם בקצרה. דבר ראשון זה קבוצות התמיכה שלנו שפזורות בכל רחבי הארץ. הן קבוצות ששם אפשר להגיד כל מה שחושבים ומרגישים, וזאת הפריבילגיה שלנו. אנחנו גם פועלים בקו תמיכה ארצי, קו שאנשים שלא מסוגלים להגיע לקבוצות מתקשרים אלינו, גם הורים, גם בני משפחה וגם ילדים שרוצים לעשות תהליך משותף עם ההורים ולחזור לעבוד ביחד בשיתוף משפחתי. בנוסף, גם לאלה שלא יכולים להתקשר, אנחנו נפגשים במפגשים של 1 על 1 עד שההורים יכולים להצטרף לקבוצות תמיכה. פעילות נוספת חשובה שלנו, של הורה בקפה, התפתחה גם בתל אביב, גם בירושלים, גם בדרום ובבאר שבע, וההורים המתנדבים מדברים עם הצעירים המתלבטים ויחד צומחים להבנה ומשפחתיות מחדש. לקראת סיום לא אוכל להתעלם, רק שנייה, לא אוכל להתעלם ולומר שבעצם כהורים בכל מקרה אנחנו לא יכולים לוותר על ילדינו, אין לנו אופציה כזאת, ולכן מה שאני תמיד אומרת זה לפנות אלינו לארגון תהילה, להיכנס לאתר שלנו, לראות לאיזה דרך נוח להצטרף ולהגיע כדי שנוכל בסך הכל להיות ביחד. ודווקא היום בימים שלנו כשהקהילה הלהט"בית ובעצם החברה כולה חובה טלטלה כל כך קשה עם הגילויים החדשים סביב פרשת הרצח בבר נוער, חשוב ביותר שנהיה מאוחדים, נדע לעזור ולהיעזר אחד בשני כהורים וילדים בקהילה, ואני אומרת כלל החברה נמשיך לתמוך ונעזור לילדינו בכל תחומי החיים. מאחלת לכולנו קבלה עצמית, סובלנות, פתיחות לאחר, שוויון זכויות וחג שמח. תודה. תודה לניצה, מחיאות כפיים! חבר'ה, כל החבר'ה מאחורה, אנחנו קצת באתנחתא קומית, מה שנקרא אתנחתא אומנותית. אני רוצה להזמין בחור
מקסים שהחליט להתגייס וככה לדבר אותנו קצת, סטנדאפיסט מקומי